פתאום אני מקבל טלפון מהמזכיר של הנשיא שזר, הנשיא רוצה לדבר עם כבודו. אז הוא אומר לי, הנשיא שריושו, אנחנו הולכים לקרוא מגילה אצל הרבי, אני רוצה שתבוא יחד איתי. קבע לי זמן לבוא, באתי למלון, בא עם המכונית של הרבי לקחת את הנשיא. אבל הביטחון לא הרשה את זה, אז נסע הנשיא במכונית שלו, משוריינת כזאת שחורה, ואנחנו נסענו במכונית השנייה. קהל עמדו סדרנים עם, עם פסים, עם משטרה כמובן. לנו פתחו את הדרך ונכנסנו שתי המכוניות עד הפתח של צבן סבנוב. פתחו את הדלת של הנשיא שזר ורמזו לנו שגם אנחנו נצא, תורת פמליה. אמר לי הנשיא בצחוק, אני לא הנשיא, אירבינדר פרזידנט, הנשיא זה הרבה.